צדיקים, אנחנו ממשיכים בתא בתפילות של חול. עכשיו, אדם שטעה בערבית של שבת באופן שהוא צריך לחזור ולהתפלל מההתחלה, למשל גמר את כל התפילה ואמר יהיה לרצון ועשה שלום ונזכר ששבת והתפלל את כל התפילת 18 שצריך לחזור להתחלה, אמרנו את זה שאם הוא אמר יהיה לרצון וגמר את יהיה לרצון ואמר לצורג האחרון צריך לחזור להתחלה. עכשיו, מה יעשה? עכשיו, הוא אומר, אני לא רוצה לחזור להתפעל, אין לי כוח, אני לא אתפעל עוד פעם. אני לא צריך לעשות. הוא מתכוון לצאת ידי חובה בברכת מעין שבע מהחזן. ואגיד לחזן, תשמע, אני עכשיו רוצה לצאת בתפילת מעין שבע שאתה תגיד, ואתה תכוון עליי שאתה מוציא אותי. בסדר? עכשיו, אז הוא יצא. וגם מי שלא יודע בכלל להתפעל, לא יודע את אותיות התפילה, יש כאלה עוד, מה לעשות? בעזרת השם, שניתן להם דעת. שתן להם, שהקדוש ברוך הוא יבוא עם אשר תסכן וילמד אותם. אז יש לעץ להם להתחילה לעשות, לצאת ידי חובה, משליח ציבור, בברכת מעין שבע, יגידו, תוציאו אותנו. וגם הוא, אדם שהוא חזן, יגיד, הרי אני מוציא את כל אלה שלא יודעים להתפלל. כן? עכשיו, שליח ציבור שטעה בחזרה ואמר, אתה חונן, בבוקר, כן? אמר, אתה חונן, אדם דעת, אמרו לו, שבת. לא גומר את הברכה כיחיד שטעה. כן, הוא לא, כן, מפסיק וחוזר עוד פעם לשל שבת. ישמח משה, ותנת חלקו, כבד אמן קראת לו. עכשיו, מה קורה עם תשלומים? טעה במנחה והתפלל של חול. אדם טעה במנחה של שבת והתפלל של חול. ואיפה הוא נזכר? רוצה שבת, בואי נה, התפללתי תפילה של חול. רבותיי, התפלל בעמידה של ערבית. במוצאי שבת פעמיים, ויאמר, אתה חוננתנו בראשונה בלבד. שמעתם? וקודם שיתחיל את העמידה השנייה, בסדר? יתנה, אם אני חייב להתפלל, הרי אני מתפלל תשלומים של מנחה. ואם אינני חייב, הרי זו תהיה תפילת נדבה. טוב, יש בזה עוד מה להרחיב. חזק וברוך אבותיי.